כתוב בספרים הקדושים, כשיש מלחמה למטה, יש מלחמה למעלה. המלחמות שקורים בעולם הם השתלשלות וגילוי של מלחמות גדולות מאוד שיש בשמיים. מלחמות בשמיים הם אימהות אחרת לגמרי. שם נלחמים על נקודת האמת. כשאומה, כשעם לא זוכה ללכת בדרך האמת, וכל אומה יש לה תפקיד, יכולת ומקום מסוים של אמת. ברגע שהם מתכחשים לאמת הזאת, הולכים כנגד האמת הזאת, משתלשל למטה מלחמות. עם ישראל זה העם הנבחר. הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, אנחנו אומרים את זה כל יום בבוקר, בברכות התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. התורה מגלה לנו את הרצון של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יתנהג בקדושה ובצניעות. ואם זה בנות ישראל שהתלבשו בצניעות, הבנים, הבחורים, הגברים, שילמדו איך לשמור על עצמם, צריך לדעת. מה שקורה למטה זה פועל יוצא ממה שקורה למעלה. הכוח שלנו, תנו עוז לאלוקים, כדי לעטות את המלחמה למעלה לקו זכות, לטובתנו, שאנחנו ננצח גם למעלה וגם למטה, זה על ידי התחזקות של כל יהודי בקדושה ובצניעות. ברוך השם אנחנו שומעים בחורות שורפות בגדים, בגברים מקבלים על עצמם ציצית, מקבלים על עצמם קריאת שמע, תהילים, תיקון הכללי. צריך לדעת, כל התחזקות של יהודי, כל התחזקות של יהודי, באיזשהו נקודה של קדושה ושל צניעות, הוא שומר את עם ישראל. הוא הופך להיות אחד הלוחמים והחיילים של עם ישראל, ובזכות ההתחזקות שלנו, חיילי צה"ל ינצחו את כל המלחמות ולא יהיה אף נפגע. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.